את האימון היום הולכת להדגים לכם קים המדהימה. זה אימון שמורכב משלושה סבבים, בכל סבב יש תרגיל אחד משתנה ושלושה תרגילי בטן קוראים. האימון עובד חזק מאוד על שרירי הבטן, אבל משלב גם עבודה על שרירים נוספים וגם עבודת סבולת לב ריאה. אחרי האימון הזה אתם ישר צריכים לשים בגד ים וללכת לחוף הים, כי כל שרירי הבטן שלכם הולכים לצאת אחרי האימון הזה. קדימה, תנסו אותו בבית ותספרו לי בבלוג איך היה או בפייסבוק, ונתראה באימון הבא. תרגיל מספר 1, ברפי, קים תעשה כמה חזרות שיכולה לעשות. יאללה, את יכולה להתחיל. כמה חזרות הצלחת, קים? 15. אוקיי, עכשיו בטן. 3 תרגילים. התרגיל הראשון בשכיבה על הגב, הורדת רגליים ישרות. בואו נראה כמה קים תצליח לעשות. שימו לב, תשמרו בבית שהשקע בגב התחתון לא יגדל בזמן שאתם מורידים את הרגליים למטה. שמרו על תנועה יפה ונקייה, מדויקת. אוקיי, בסייד פלנק, פלנק צידי, נגיעה של הישבן ברצפה והרמה חזרה. 1. בואו נראה כמה תצליחי, קים. תרגיל שעובד על שרירי הבטן, בעיקר הצידיים. גם הישבן עובד פה יפה. כמה הצלחת, קים? 25. וואו. צד אחד. טוב, לקים יש בטן חזקה, זה בטוח. נגעתי מהישבן ברצפה. איזה יופי של תנועה. כמה? 25. אוקיי, תרגיל אחרון ברצף של הבטן. בפלנק על כפות הידיים, ירידה לפלנק על מרפקים וחזרה למעלה, פעם יד ימין, פעם יד שמאל. בואו נראה כמה קים תצליח, זה 2. פעם ימין, פעם שמאל. זהו. כמה? 25. וואו, יפה מאוד. טוב, שתהיו בעניינים, זה תרגיל קשה מאוד, 25 חזרות זה הרבה מאוד פה, קים היא חזקה. אוקיי, עוד 10 שניות לתחילת הסבב השני. תרגיל הראשון, מטפס הרים, מאונטן קליימר, נכון? כן. יפה, בוא נראה כמה תצליחי. לשמור על פלג גוף עליון יציב ולהחליף בין הרגליים, קצב מהיר. זהו.
כמה אצלך? 20. אוקיי, עוד 10 שניות לתחילת הסבב השלישי והאחרון. התרגיל שפותח את הסבב השלישי והאחרון זה קפיצות צפרדע. נמצא בזה? כן, שימו לב, ככה זה נראה. זה 2, 3, תעשי הכי הרבה שאת יכולה. לדחוף את הישבן לאחור בזמן הנחיתה על הקרקע ולסגור את הרגליים בעלייה. איך היה, קים? כמו שאתה רואה, זה לא פשוט. מאתגר מאוד. כן? עצם העובדה שמעלים את הדופק בהתחלה ואחרי זה נכנסים לתרגילי בטן, שילוב גם מעולה. מרגישה קצת הבטן שלך? קצת. כן? והאלה שעכשיו אני צוחקת וזה כואב. קים, היית גדולה. תודה, אני קטנה, אבל... תודה.